הדבר הראשון שאני אעשה אם אני אהיה ראש ממשלה, זה להקים מערך לחימה בדה-לגיטימציה נגד מדינת ישראל. זה איום אסטרטגי בעיניי כמעט כמו האיום האיראני, וממשלת ישראל לא מתייחסת לזה ברצינות הנדרשת. התכונות הנדרשות כדי להיות ראש ממשלה טוב זה קודם כל שכל ישר, חריפות, קור רוח, אור של פיל, קצת אכזריות, אידיאליזם הרבה, ורצון לעשות טוב למען עם ישראל ומדינת ישראל. הדבר הראשון שאני אעשה למען נשים בכנסת הקרובה זה להעביר חוק שיאפשר לנשים שבעליהן יוצאים למילואים מעל שבוע לקבל שעה ביום מהביטוח הלאומי.